היי חברים, כאן מורג, והיום אני אסביר למה אנחנו חייבים לדעת מה זה מס רווחי הון, ולמה עד סוף שנה. אז ככה, אם אתם בעלי עסק, וזה לא משנה מה מצבו הפיננסי, בין אם יש הכנסות או אין, אם פתחתם אותו לאחרונה, אם את שכירה ופתחת עסק כעצמאית מהצד, זה ממש לא משנה. יש הטבה שרק עצמאים זכאים לה, והיא מטורפת. יש לכם איזשהו כסף בצד, חסכתם בפק"ם, בקופת גמל להשקעה, בפוליסת חיסכון או בכל מוצר אחר, בכל המוצרים האלה, בין אם הרווחתם יפה מאוד השנה והיו תשואות נהדרות, המדינה נכנסת ולוקחת איזשהו סכום לכיס שלה, מה שנקרא מס רווחי הון. חוץ ממוצר אחד, שהוא הטבה רק לעצמאים. מה, לא תיקחו? קרן השתלמות לעצמאים עד התקרה. אפשר להפקיד עד בערך 20,000 שקלים לכל שנה, וכל רווחים שתעשו על הכסף הזה יהיה פטור ממס רווחי הון. אתם תעשו כל שקל שאתם תרוויחו על הסכומים האלה, יהיה שלכם. המדינה לא תתערב ולא תיקח מכם פה שום מס. אם עוד לא עשיתם את זה, דברו איתי כמה שיותר מהר, אנחנו שנייה לפני סוף שנה, אל תפספסו.